למה אתה מתכוון למקד את המחשבה באובייקט? כי אז היא בעצם פעילה. אם אתה ממקד אותה באובייקט, אז היא פעילה. היא עסוקה בלהתמקד, אני לא יודעת, אולי את הקטע הזה לא כך הבנתי, מה זה למקד אותה באובייקט. כי בואי תחווי את זה. אוקיי. תקשיבי לנביחה של הכלב. יש תנועה מנטלית? עכשיו תסתכלי לתוך החלל פנימה, לתוכך. כשאת חשה משהו שקט, לא זז. הבנת? כתוצאה מחוויה. זה קרה. נכון, זה חוויה. זאת אומרת, אתה עושה הפרדה, אתה כאילו, נכון? בין המחשבה, אתה שולח אותה בעצם לאיזשהו מקום. היא צריכה אובייקט, לא? בדיוק. אז אני נותן לה. היא עסוקה בינתיים. היא לא עסוקה. הרי מחשבה מופיעה ונעלמת. איך שהיא ממוקדת על האובייקט, היא כבר נעלמת. נשאר מרווח, את המרווח הזה. עכשיו, בגלל שזה את, תישארי ממוקדת על עצמך. זה נקרא לנוח בתוך עצמך, או ההתחלה של זה.